מה פה רמי? מה רוני? למה התכנסנו? התכנסנו כדי לעלות, לתת זווית אחרת על החיים, לפתוח קצת את הקשר בינינו, לפתוח את הלב. נשמע טוב. יאללה, מתחילים? קדימה. אהלן רמי. רוני, חג שמח. חג שמח. סוכות. מה שלומך? בסדר גמור, מצוין. טוב, אנחנו רוצים לדבר הפעם על לגעת, ככה במושג זוגיות, בימינו. כן. נקרא לזה פרק א' לצורך העניין, לא בהכרח זוגיות פרק ראשונה. א', אבל... שיחה ראשונה בעניין. כן. כן, ננסה לגעת בזה, להקיף את זה מכמה כיוונים, למה אנחנו רוצים זוגיות, נמשכים לזוגיות, ומצד שני כשיש לך זוגיות אתה לא רוצה זוגיות אולי, כאילו can't live with, can't live without. כן, היום זה אנחנו רואים את זה מכל מקום, זה מגיע אליי גם מכל כיוון, שבעצם מפרקים את הזוגיות. מאוד בקלות, לפעמים עם סיבות טובות, כן? לא תמיד זה... תמיד טובות. בוא נגיד, בוא נצדיק את כולם, תמיד הסיבות הן טובות, תמיד הן כאילו אמיתיות, מוצדקות, זה נראה הדבר הנכון לעשות, אבל אי אפשר... לא, בן אדם רוצה שיהיה לו יותר טוב, הוא חושב שיהיה לו יותר טוב, ולא בזוגיות הזאת, אלא בזוגיות אחרת, או בלי זוגיות בכלל. נכון, אבל אי אפשר להתכחש לעובדה שכרגע אנחנו נמצאים בתקופה שזה כאילו נחלת הכלל, זה כאילו בא מכל כיוון, כמעט בכל בית זה נמצא, יש כאלה שעוברים את זה, יש כאלה שלא, אבל התהיות האלה, השאלות האלה, אם להמשיך או לא להמשיך, או בצורה כזאת או אחרת, או אם זה עושה לי טוב או לא עושה לי טוב, זה נמצא בין כולם, והיום יותר רווח שפשוט מפסיקים את הזוגיות, ומחפשים את זה מחוץ לזוגיות, או בזוגיות חדשה. מה מחפשים שם? הרי מחפשים אהבה, נכון? אז זהו, כנראה שכן, לא בטוח שאנשים נכנסים לזוגיות מסיבה של אהבה, אבל אני מאמין שבפנים כן. לא, נכנסים מהתאהבות, אוקיי, יש תקופה הורמונלית, יש איזו התעוררות, התרגשות, אנחנו כולנו יודעים שזה עניין של זמן, וזה הפרפרים פורחים, ואז נשאר העבודה כאילו על ה... נכון, אבל מה שבאמת זה אומר, לפי מה שאתה באמת אמרת, זה שזה נמצא איפשהו אצלנו בשורש, כי גם התאהבות זה דבר טוב לנו, נכון? ברור. אנחנו מרגישים שזה טוב. הכי כיף בעולם. לכן השורש קיים, זה שיש אהבה והיא טובה לנו, בשורש שלנו זה נמצא, אנחנו רוצים את זה. האמת שזה נכון גם מבחינה רוחנית, כי אנחנו באנו מאהבה, יצאנו ממנה, התנתקנו ממנה, ואנחנו משתוקקים לחזור אליה. נכון. אבל באמת, פה נשאלת השאלה, אין פה הרבה הבנה, אז קודם כל, אז יש תכלית, בוא נגיד, לזוגיות. שזה קודם כל משהו, כי אני חושב שאנשים היום אין להם תכלית לזוגיות, הם לא מבינים בשביל מה זה. לא מבינים, או שמי שכן מבין שהתכלית היא אהבה, אז הוא מבין שהוא לא מגיע אליה. אני חושב שהתכלית היא מאוד ברורה, היא מאוד קצרת רואי גם, אני רוצה זוגיות כי זה יעשה לי טוב. כן. לטובתי. כן. וברגע שזה כבר לא לטובתי, אז אני ממשיך הלאה. נכון, וכמו הרבה דברים בחיים שלנו, זה הרבה פעמים עניין חברתי, אולי, אתה יודע, נכנסים לזוגיות כי בחברה אולי עד היום, כן, היום זה כבר הולך להיות אולי טוב, זה מוסד, לא יודע מתי המציאו אותו, אוקיי, את המונוגמיה, נכון? מתי זה התחיל כאילו? זה לא משנה, אבל יש היום כאילו שאנשים שמפקפקים בכלל בדבר הזה, כאילו מה הכניס אותנו לתבנית כזאת, כאילו למה? נכון, אז אני אומר, אין הבנה, מה התכלית כאילו? למה? כשהבן אדם נמצא בפרשת דרכים, הרבה פעמים הוא לא מבין בשביל מה. או היום בכלל, האם בכלל בשביל מה להיכנס לזוגיות? או בשביל מה להתחתן? נכון. כאילו, למה להתחייב? למה כל הבלגן? כי היום רואים מול העיניים רק דברים רעים. כמו כשנפרדים, אז זה מכוער, או צריך לחלק רכוש, או עכשיו אם אני נכנס עם איזשהו ממון, למה אני צריך להתחלק איתו? כל מיני דברים, ואז עושים חוזים ועניינים. בקיצור, הוציאו, כמו שדיברנו על המחשב מעקר את העבודה. את היצירתיות. לא מכיר את היצירתיות, אבל את חדוות היצירה. אז החיים מעקרים את הזוגיות, כאילו, מעקרים ממנה את הכל. אבל בסדר, בוא נחזור רגע אולי באמת לבסיס. התכלית, בשביל מה? כי אנשים, דיברנו על לאהוב, נכון? אבל המושג אהבה בכלל הוא לא ברור כשלעצמו. כן, אז קודם כל, בוא נגיד ככה, תכלית, אם יש תכלית, וגם כן צריך לדבר על זה, מאיפה היא באה בכלל התכלית הזאת ולמה, אבל אם נבין שבתוכנו, בתוך תוכנו, באמת יש לנו רצון לאהבה,
אז בוא נגיד שהתכלית היא אהבה, וזה נכון, אבל לסקפטים, בינתיים. אני חושב שהתכלית של כל אחד ואחד היא שיאהבו אותו. והתכלית האמיתית היא לא גילוי אהבה. שהיא תצא ממני, שאני אוהב. נכון. היא תצא ממני ושאני גם אגלה אותה בתוכי. זאת אומרת, אני אגלה שבאמת היא חיה, יש אהבה, היא חיה. והיא נפלאה והיא טובה, ובאמת... להגיד יש אהבה זה כמו להגיד יש אלוהים. כן, אומרים שהשם המפורש זה אהבה. אז כן. אבל... אז אם נבין את זה שזאת התכלית, ובאמת זה טוב, זה טוב לנו, ואנחנו יכולים לזהות את זה גם כל אחד מתוך עצמו, וגם מתוך התאהבויות וכל מיני דברים כאלה, שזה טוב. אלא אם כן כבר ניתקנו את עצמנו לגמרי רגשית מהדבר הזה, כי מכל מיני סיבות של אכזבות, של פגיעויות וכל מיני דברים כאלה, אבל אהבה זה טוב לנו. ברור. טוב לנו. ברור. שזה גם עניין, למה זה טוב לנו, אבל לא משנה, אני לא מדבר מבחינה פסיכולוגית זה טוב לנו, זה טוב לנו במעמקי נפשנו, יש לנו כזה השתוקקות. זאת הכמיהה האמיתית שלנו. הכמיהה האמיתית, נכון. לאהבה. נכון. עכשיו אז אנחנו אומרים באמת, אז אם אבל עושים את הפעולה ההפוכה, בזה שאנחנו רוצים למשוך לעצמנו את האהבה. כן, אז בסדר, נכון, אמרת, אז יש תכלית אהבה, ואז צריך להבין, אם זאת התכלית, אז באמת איך מגיעים אליה? ואם נבין איך מגיעים אליה, אז אולי נוכל להתייחס למערכת הזוגית בצורה בריאה ונכונה. אוקיי. אז הפרדיגמה הראשונה שאנחנו צריכים לבטל באמת, כמו שאמרת, זה שאני רוצה לקבל אהבה. ואהבה, כדי לקבל אותה, אתה לא יכול לקבל אהבה. אתה יכול לתת אהבה. אתה יכול להיות אהבה. ואז שם, במקום הזה, אתה יכול גם לגלות אותה. אוקיי. אבל אתה לא יכול... כאילו לרצות מלכתחילה לקבל אהבה. שהאהבה תגיע אליי. אבל זה מה שכולם רוצים. או שהוא יאהבו אותי. אבל נכון, זה מה שכולם רוצים. נכון, לכן אנחנו רואים. אנחנו רוצים לקבל אהבה. חום ואהבה, זה מה שכולם רוצים. זה אומרים לך על כל ילד היום. תן לו חום ואהבה, זהו, זה... עשית את שלך. תראה, יכול להיות שיש דבר... זה קר בטוח לצמיחה. יכול להיות שיש דברים שאנחנו מפרשים אותם כאהבה, אבל הם לא אהבה, כמו הערכה. נגיד, אני רוצה שיעריכו אותי. או אני רוצה שלפחות יראו אותי, או משהו כזה. כן, תראו, אני כאן, אני קיים. זה רצון קצת יותר לכבוד באמת. או רק שאתה יודע, יכול להיות הערכה מבחינה יותר בסיסית, שיראו אותי. לא בהכרח שאני יראו כמה אני גדול, כמה אני נפלא, כמה זה, פשוט שיראו אותי. כי הרבה פעמים אנחנו גם לא רואים אחד את השני, מרוב שאנחנו עסוקים בתוך עצמנו. אז כן יש אולי משהו כזה שיראו אותי. בגלל זה יש 200 ערוצי טיק טוק וזה, שכל אחד יש לו תחנת שידור, שמה הוא אומר שם, תראו אותי, תראו אותי. אז באמת אז, בגלל שאנחנו לא רואים גם אחד את השני, אז יכול להיות שאנחנו הגענו ממש למצב של עיוות, שכל כך, אנחנו לא רואים אחד את השני, אז אנחנו מנסים להבליט את זה כל כך, תראו אותי. אבל באמת מדובר פה על משהו הרבה הרבה יותר בסיסי. כאילו, זה עיוות כבר. באמת, לראות בן אדם הולך ברחוב, באמצע הרחוב, ומצלם את עצמו, יש בזה משהו מעוות, כאילו זה לא נראה לי משהו שאנחנו, זה נראה לא טבעי, לא משהו שבן אדם אמור לעשות, ללכת ברחוב ולצלם את עצמו ולהיות מבסוט. הנה, אתמול היינו בדרך, הזמנו להיות אושפיזין אצל שכנים שלנו, בדרך לסוכה שלהם, זה מרחק הליכה עם שכנים שלנו, כן? אז גוני אומרת לי, אבא, צלם אותי תוך כדי הליכה, שהיא עושה שם איזה, יש להם בטיקטוק, אתה יודע, איזה מנגינה וריקוד כזה. זה... כי מה שאמרת, הבן אדם הולך ומסתלם ברחוב, כדי מה? הוא לא נמצא בכלל עכשיו בסיטואציה, הוא עסוק באיך לייצר משהו, שיראו אותו אחר כך. נכון, נכנסנו לזה ממש בצורה טוטלית, כאילו להראות את האני, להדיר אותו, לאהוב את עצמי, שיואהבו אותי עם כל הלייקים, ממש, זה הצורה הכי הכי רחוקה מהאהבה שיש. נכון. אין יותר רחוק מזה, זה הפוך, כי האהבה זה נתינה, האהבה זה משהו שאני מצליח להוציא מתוכי משהו, ולהתחבר בתוכי למשהו מאוד מאוד עמוק, מאוד שורשי, שנקרא אהבה, שהוא תכונה, שהוא משהו שבנשמה שלי, בנפש שלי, זה הדבר הכי טוב והכי נעלה. נכון. וכדי להגיע אליו, אני כאילו צריך להתחבר אליו ולהוציא אותו ממני, להביא אותו לידי ביטוי, לממש אותו בעולם. והדבר הזה הוא שאיפה, הוא לא דבר פשוט, מן הסתם הוא... והמעבדה והמקום להוציא את הדבר הזה, הוא בחיבור...
חברתי כזה או אחר, לא ניכנס לזה, או בזוגיות. תראה, קודם כל, אנחנו צריכים להכיר את עצמנו, מכל מיני היבטים, מה טוב, מה רע, מה זה אהבה, איפה היא נמצאת, איפה היא נמצאת בי, האם אני מחובר, איך אני מביא אהבה לעולם? רגע, האם אני יכול להתחבר יותר לפנימיות שלי, לעומקים שלי, וגם איך אני מביא את זה לידי ביטוי. עכשיו, זה לא 1 ו-2, זה לא אני עושה קודם את זה, ורק אחר כך אני אגיע לזה. זה הכל מערכת שעובדת לטובת אותו עניין. גם החיבור שלי עם עצמי לנשמה שלי, וגם להביא את זה לידי ביטוי בזוגיות, וגם להביא את זה לידי ביטוי בחברות, ובהורות, ובכל דבר, זה מערכת שבעצם נועדה לגלות את האהבה, שזה המהות שלנו, זה התכלית. ולכן, אם נסתכל על הדברים מהנקודת מבט הזאת, נבין שהחיים מסודרים בצורה כזאת. זה לא העיוות כאילו של רגע מי המציא את הניסויים, מי עשה, מי המציא את כל הדבר הזה, לא. כי אנחנו היום נמצאים בדור שאנחנו מנותקים לגמרי מכל דבר. בטח ובטח מרוחניות, מהרוחניות שלנו, כל אחד עם עצמו, מנותקים. אבל בדורות קודמים, אנשים היו הרבה יותר מחוברים לעצמם. ובגלל שהם היו מחוברים, כן, ובגלל שהם היו מחוברים לעצמם והרגישו את התכלית, אז הם סידרו את מערכות החיים בצורה כזאת, שהם יוכלו לממש אותם עוד יותר. שיוכלו ממש לחיות את הרוחניות, לחיות את האהבה, לממש את זה ולהרגיש את הקיום שלה, וככה לחיות חיים ברמה הרבה יותר עליונה וגבוהה, ולממש דברים יותר גבוהים. אז אם אנחנו נסתכל נתחיל להסתכל, לא צריך לחזור אחורה, נתחיל להסתכל בזוגיות לצורך העניין, על התכלית של העניין, על זה שיש לי פה הזדמנות לממש ולגלות את האהבה, אז אנחנו מתחילים קודם כל לסדר, אני לא אומר עכשיו, לא הולכים לסוף. בלגן, העניינים, אתה לא מה זה הסוף? הסוף זה אומר שנגיד יש זוג שכבר ממש, זהו, כאילו עכשיו כבר נפרדים, וזה מלחמה, איזה אהבה ועל מה אתה מדבר. אני לא הולך כרגע לשם, אנחנו מדברים על הבסיס. אם נתחיל לראות את הדברים מתוך התכלית הזאת, אז אנחנו כבר קודם כל מיישרים קו נכון כלפי הדבר. אחרי זה, איך לממש את זה, ומה זה אהבה, ואיך מגיעים אליה, ומה הקשיים שאנחנו צריכים לעבור בדרך, ואיך זה מתממש והכל, זה כבר סיפור אחר, אבל רק כדי ליישר קו, למה צריך זוגיות? זוגיות זה בשביל שאנחנו כל אחד כנשמה, נוכל לבוא ולהביא לידי ביטוי את האהבה ולגלות אותה. ולשמוח בה וליהנות ממנה ולהודות עליה ולראות שוואו, זה הקיום הכי גבוה שיכול להיות לנו. להגיע לאהבה. כן, אמיתית. להגיע לאהבה, לחיות אותה, לתת אותה, לחוות אותה. כן, כולנו רוצים לאהוב, כולנו רוצים אהבה, כולנו רוצים להיות ביחד, אבל גם רוצים להיות לבד. אנחנו רוצים להיות לבד כי במערכות זוגיות קשות, ולא מתממשות לכיוון הזה, קשה לנו, אנחנו סובלים. אז אנחנו מעדיפים להיות לבד, אבל זה לא אומר שאנחנו באמת רוצים להיות לבד, זאת השאיפה שלנו, כאילו, רוצים שקט. כן. רוצים שקט, לפעמים רוצים כל מיני תאוות, כאילו, אתה יודע, לממש יותר תאוות, מין, דברים. כן, אז יצרים. מעדיפים לא להיות מחויבים לשום דבר, בשביל שנוכל לפעול בצורה חופשית. כביכול. אבל בתכלס, זה גם לא ממלא אותנו, כי זה, עוד פעם, זה לא משהו שהוא תאווה, היא קיימת, אבל היא לא מהותית. יש איזה משהו, משפט יפה ששמעתי על תאוות, שאמרו חז"ל, משהו כמו, איבר קטן לו לאדם, מרעיבו שבע, משביעו רעב. כן. אתה מבין? כן. אז זה היה. מבין. כן, כי אם אתה מבין מה מהותי בך, אתה מטפח. אם אתה מבין שיש דברים בך שהם לא מהותיים, כמו תאוות, אז אתה, מתוך האני המהותי שלך, שכבר חי חיים מלאים, אתה לומד לשלוט ולהרעיב את התאוות, כדי שהם יוחלשו, נכון. ולא ישלטו... לא נותן להם מזונות, כאילו, לא מאכיל אותם. לא ישלטו לך על החיים, כי אתה מבין שהם לא עוזרים לך, הם רק מכשילים אותך. הם מביאים אותך למקומות ירודים, ולתסכולים, ולדברים שהם לא טובים. נכון. לעומת דברים מהותיים, כמו אהבה למשל, שהיא מביאה אותך למקומות גבוהים וטובים. אז זה הבדל מהותי בין הכמיהה לאהבה,
לכמיהה לתענוג. בטח. אגב, הרבה פעמים התענוג הוא זה שמכשיל לנו את הזוגיות. כי אנחנו רוצים יותר תענוג, אנחנו רוצים יותר לקבל משהו. כן, אנחנו יותר שקועים בקריירה, אנחנו יותר שקועים במערכות יחסים אחרים, אנחנו יותר שקועים בכסף, אנחנו שקועים במין, בכל מיני דברים. כל כך שקועים שכאילו, עזוב אותי, מה אתה מפריע לי? אתה מפריע לי. צא לי מהפריים, אתה מפריע לי, כאילו, מפריע לי פה לממש דברים שאני רוצה. ויותר מזה, למה אתה לא עוזר לי? כאילו, לממש את התענוג שאני רוצה. אז הרבה פעמים שאתה תראה זוג שהם רבים והכל, זה כל אחד תקוע בתענוג שלו. כל אחד שומר על התענוג שלו ורוצה להתמלא, וכל אחד מצפה שהשני ימלא אותו, נכון. ויהיה יפה גם אתה יודע, תהיה יפה שזה ימלא אותי, ותתנהג כמו שאני רוצה שזה ימלא אותי. ואני כל הזמן מתוסכל, שאני לא מבין למה זה לא קורה. נכון. כל הזמן מתוסכל, ואז אני שונא אותך, ורב איתך, כאילו. כל הזמן מתוסכלים. עד שמצליחים להתחיל להבין שכל הסיפור הוא אחר, ולהתחיל להחליף מה קורה לנו בפנים. להבין מה רע, ומה טוב, מה מועיל, מה מזיק. ואז אתה לאט לאט משנה את עצמך. אתה משנה את עצמך? כן. איך אתה משנה את עצמך? מודעות, תודה. אתה פשוט נהיה מודע למה נכון, מה לא נכון, מה טוב, גם הניסיון החיים מראה לך, כן? אתה מנסה, רואה לא מצליח, רואה נתקע בקיר, רואה מאוכזב. אוקיי, אז השכל, אתה יודע, אתה מבין שמשהו פה לא בסדר. לא סתם אנחנו עושים כל מיני פעולות בחיים לטובת זה, הולכים לטיפול, הולכים להתפתחות עצמית, הולכים לכל מיני דברים. למה? כי אתה מבין שאני צריך פה ליישר... צריך עזרה. כן, צריך ליישר קו עם המציאות בצורה שזה יזרום, ולא יהיה רק תקוע ומאכזב שבאמת החיים הם כאלה, הם טובים, רק צריך ללמוד. המטרה שלנו פה בחיים האלה זה ללמוד איך אנחנו מצליחים לחיות את החיים הכי טובים שיש, הכי מלאים, הכי מדהימים. ובסופו של דבר, כדי להגיע לזה, אתה צריך לדרוש רק מעצמך. כי כל דרישה ממישהו אחר תעשה, תהיה, תעשה, היא כבר... תראה, אומרים שהרוחניות, השפע, האור, הכל נמצא ומוכן. מוכן, הכל מוכן לך, כאילו, האהבה, מה שאתה רוצה, מוכן הכל. רק אתה צריך ללמוד איך אתה מכוון נכון את עצמך, זה הכל. ולקלוט, פשוט לקלוט מה שכבר יש, מה שכבר קיים. לכן אומרים שהעולם, כאילו, אתה יודע, יש כאלה אמרות, העולם טוב, הכל טוב, זה נכון. כנראה נכון, רק אנחנו לא מרגישים ככה. רק אתה צריך לגלות את זה, בכיוונונים שלך, בהשתנות שלך, במודעות שלך, בהלך רוח שלך, אתה מתחיל לגלות. אז מה אנחנו אומרים בשורה התחתונה? מה אנחנו אומרים? מוסד הנישואין. מוסד הנישואין או זוגיות בכלל זה דבר טוב, כשיש לו תכלית, והתכלית היא נכונה, והתכלית היא אהבה, וצריך ללכת עליה בכל מחיר, ולאורך זמן. ואם אין את התכלית הזאת, ואם התכלית הזאת לא נמצאת לנגד עיני קודם כל, אם היא לא נמצאת, זה בכלל בעיה. אז זה נועד לכישלון. זה לא יחזיק מים. ברור. כי למה? כי אנחנו מודדים הכל בתענוג, אז ברור שזה ייגמר. מה? כמה זמן אתה יכול ליהנות ממין, ליהנות מיופי, יש פה תכונות אופי שלא באות לך טוב. יש לך פה בן אדם שהוא שונה ממך, זה לא בא לך טוב. בא מהרגלים אחרים, בא מזה, מה? אין לזה צ'אנס. מצד שני, כל אחד מאיתנו, הוא לא כל החיצוניות הזאת, הוא פנימיות. וכשאנחנו נתקשר בינינו באהבה, בין הפנימיות שלנו, נגלה דבר מדהים ונפלא, שזה באמת התכלית של הדבר הזה. אז אם אין תכלית, בכלל אנחנו בבעיה. אם יש תכלית, אנחנו גם בבעיה. כי לממש את האהבה זה לא דבר פשוט. לא. אז את זה גם צריך ללמוד איך לעשות. עבודה קשה. וצריך חזון, וצריך אורך רוח, וצריך כאילו זה. אבל מי שהולך על זה, ינצח. טוב, אהבה תנצח, זה משפט ידוע. אהבה תנצח, בהחלט. וזה נכון בכל דבר, בהורות, בכל דבר. כן, תשמע, בכלל זוגיות זה לאו דווקא בינו לבינה, גם בינינו יש זוגיות לצורך העניין. כן, בין כל אחד שני אנשים שמתקשרים ביניהם. נכון. אבל זוגיות זה כבר גילוי יותר אינטימי. ברור. שם אתה יכול להתמודד עם, לפתוח את עצמך יותר, לבטל חרדת אינטימיות, כל מיני דברים שהם, לא תעשה אותם עם כל אחד. כאילו לא תגיע לעומקים האלה. מה גם יש פה מעבר לדעתי, כאילו גם רוחני גם פיזי. יש את היחסי מין, שזה דבר מאוד מאוד קרוב.
כאילו, יש פה התקרבויות מעבר למין, אתה יודע, מבחינת הרצון למין, אלא כשאוהבים, אז מין זה גם דבר מאוד מאוד מקרב. ברור. כן, אז בזוגיות יש שם פוטנציאל הרבה יותר גדול. לא סתם אומרים, איש ואישה, שכינה ביניהם. נכון, ואם לא, יש אוכלתם, כתוב. ואנחנו רואים את זה. רואים את זה לצערנו רב. אז אנחנו רוצים לשלוח מסר לכל מי שבזוגיות, ושוקל להיות בזוגיות, וקשה לו בזוגיות. אז קודם כל צריך להבין מה התכלית, ושתמיד יש תקווה. העניין הוא שהרבה פעמים מתוך החוסר תכלית, והחוסר הבנה, וחוסר בניית ועבודה לבניית אהבה, פשוט אנחנו מגיעים לכאלה סיבוכים שבאמת כבר... dead end. dead end. אבל צריך להבין שמלכתחילה לא היינו זוגיים, לא היינו תכליתיים, ולכן הדברים הלכו ופשוט נבנו בצורה לא טובה ולא נכונה. אז בעצם אם אני לוקח את כאילו את ההיילייט של מה שאני שומע ממך פה, כאילו, מה שאתה אומר, זה התכלית היא חיונית להצלחת הזוגיות. בהחלט, ברור. ובכל דבר בחיים צריך תכלית, כן. וכשהתכלית היא לאהוב. נכון. תכלית היא אהבה. יאללה, שנזכה כולנו לאהוב. שנצליח ונגלה את זה בזוגיות, ונגלה. שנגלה, זה הברכה שלך של שנה טובה, לא? כן, יאללה. שנגלה. שנגלה. יאללה, תודה רוני. יאללה. שמה. חג שמח.